מצד אחד, האם קנאביס יכול להיות טיפול לסרטן? התשובה היא כן. האם שמן ריק סימפסון הוא משהו שאנחנו רואים בו הצלחה? התשובה היא לא. אני עקבתי אחרי 150 חולי ריק סימפסון אויל. אני לא מכיר עוד מישהו בעולם שעשה את זה. אספתי מהם את המזריקים, עשינו להם אנליזה, בדקתי מה הם לוקחים כל חודש, עקבתי אחרי החולים האלה. לצערי, אף אחד מהם לא שרד. אין אף חולה כזה שנשאר בחיים עד היום. איפה שבועת הרופאים שיודעים לקרוא יותר ממני ויכולים להתחיל לקרוא את כל התוצאות של כל המטופלים שהבריאו, שנעלמו להם פתאום מהמרפאות ולא מתו. כבר מרוב שכולם אמרו לי שאני הולך למות ויש לי כמה חודשים לחיות, כל הרופאים כולם פה אחד, אז אמרתי, לא לקחתי את זה כל כך, אתה יודע, משהו זה, אני יודע שאני הולך למות. משהו סופני, שלא יודעים מה לעשות איתו, 1,000 אנשים בעולם. 4 חודשים אחרי טיפול בקנאביס, זה הצטמק. ראיתי את זה בעיניים שלי. האונקולוגים לא מבינים איך זה. שמן, שחורי אתה אומר, זה משתמשים גם בצ'כיה, והם מוצלחים בריפוי סרטן שד. הגיעה אליי אישה צעירה, שיש לה ילד קטן, היה לה גידול 4.9 סנטימטרים. אחרי 6 שבועות זה נעלם, והרופאה אמרה, אני לא יודעת מה אתם השתמשתם לריפוי, אבל תתקדמו. סרטן השד לא דומה בשום דבר לגליובלסטומה, שלא דומה לסרטן הפרוסטטה, שלא דומה לסרטן המעי. זה תאים אחרים עם מאפיינים שונים וצריך להתמודד איתם בצורה שונה. אם אני סורק לוקימיה, אז מתוך 900 סוגים מצאתי אחד שיכול להשפיע על הלוקימיה הספציפית הזאת. האם עכשיו חולה יכין לעצמו ריק סימפסון אויל, הוא ישפיע על הלוקימיה? הוא צריך להיות מאוד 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 בר מזל למצוא את הדבר הנכון. אין לי, יש כאן יותר מדי מזלות שאני אגיד מזל. זן נדיר של סרטן נקרא הודג'קין לימפומה. סרטן בדרכי המרה, בכבד. עם גידול בריאה, עם דלקת ריאות כרונית, זה נקרא. אני מהראשונים שהיו צריכים ללכת מזה. אם היום ימצאו לך סרטן, ואתה תחליט שאתה מתחיל לאכול תפוחים, וזה מה שמציל אותך, 1 ל-100, 1 ל-150 חולים יימצא שזה עזר לו. אין לנו הסבר לזה, אין לנו הסבר לפלסבו. אין לנו הסבר למה מישהו עם אמונה יכול לפתור. זה עובד. מאז שהכרתי את חגית, זה הדבר היחידי שעובד. אני מקבל את הטלפון מחגית ב7 בבוקר, 7:30. היא אומרת לי, תקשיב, מה הבעיה שלך? אמרתי לה, הבעיה שלי זה שאחרי כל הפרוצדורה שעברתי ניתוחים, עוד אומרים לי עכשיו שבשער הכבד הקטן הזה נשארה לי נקודה. מה אני שומע בטלפון? היא אומרת לי, תקשיב טוב, אם תוך 3 חודשים הנקודה הזאת לא עוברת לך, בוא תירק לי בפנים. אנחנו כן מביאים תוצאות, קנאביס כן מרפא סרטן, 3 פעמים הסרטן תקף אותי, ו3 הפעמים אני פה. לקח לי במשך 5 שנים, 5 שנים להיגמל מכל הסמים הקשים שקיבלתי. קנאביס מרפא סרטן! קנאביס מרפא סרטן. אני יודעת את כל מה שאני יודעת על גופתי. כבר אז הבנתי שאני בסוג של שליחות, אבל עוד לא ידעתי כמה אני בשליחות אז. בשביל להגיע ולדבר איתכם את השפה הזאת, הייתי צריכה להגיע גם לנווה תרצה, אתם יודעים איך שזה להשתמש במשהו לא חוקי. העיקר שיקחו את זה ותהיו לי בריאים. אמרתי, רגע, היא לא מכירה אותי הבחורה הזאת. מאיפה הביטחון שהיא נתנה לי גרם לי לתחושה כזאת, כאילו עליתי על אופנוע חשמלי הכי מהיר בעולם, נתתי פול גז והקפתי את כל הגלובוס. אני הגעתי לפה, יוצא המלאך הזה, באמת, כאילו, מלאך החיים. הכהנת הגדולה, אני קורא לה. אני הבטחתי לעצמי שאני יוצא מהבית חולים, כל החולים בבית חולים הזה יקבלו ממני שמן. אבל כשבאתי לרופא ואמרתי לו שאני הולך לעשות את זה, הוא אומר לי, תיזהר, אתה תכנס לכלא, אז יצאתי מזה. למה? כי אנחנו כחברה, כי אנחנו כמדינה, החלטנו שיש לנו אחריות על החולים שלנו, ואנחנו רוצים לשמור עליהם, ואנחנו רוצים לעשות את ההחלטות הכי טובות לחולה, ולא תמיד החולה יודע הכי טוב, בסדר? יש לי 4 ילדים, הם לא תמיד יודעים הכי טוב. אני 35 שנים חולת סרטן, הסרטן שלי חוזר 3 פעמים. משהו במה שאתה עושה כנראה לא נכון. תקשיבי, חגית, כאילו מתישהו את תצטרכי להפסיק להפריע לי ברעיון, בסדר? חולי ריק סימפסון בישראל מקבלים קנאביס כקו אחרון לטיפול. הווה אומר, אחרי שהם עברו את כל הטיפולים האפשריים. רוב האנשים שעוברים כאלה טיפולים לא יכולים להביא הוכחות ריפוי ב100%. חלקם צעירים, חלקם חזקים, חלקם
בסגנון שלי, שעם הטיפולים שלהם גם שמרו על הדרך, על איכות החיים שלהם בצורה קצת אחרת, פשוט אז לכן הם מתעלמת הביאו תוצאות מהמציאות. טיפה אחרות. חגית, הצלחה, לא, הצלחה זה לא חולה שזה עזר לו. זה אלפי חולים אם שזה עזר הסרטן לו. שלי חוזר 3 פעמים, ואתה חוזר על אותה מתודיקה, ואני ממשיכה להיות חולה, ואני ממשיכה להרזות, ואני ממשיכה להיראות כמו שואה, והשיער שלי ממשיך לנשור, אז איפה כל הרצון שלך באמת להציל אותי? במקום להיות עם המשפחה, להיפרד, שיזכרו אותם, הם מרוחים על הספה רוב היום, עם כאבי בטן, עם דימומים, בגלל שהם מאמינים שזה יציל אותם וזה לא. הוא זלזל בי, אתה לא שמת לב? זה פשוט, זה מטריף לי את השכל. אני שואלת אותו, אתה לא תעזור לי? הוא אמר לי לא. הוא אמר לי לא, הוא יחכה עוד 20 שנה שיהיה לו מחקרים, בו בזמן שאני משתמשת בקנאביס 40 שנה, עוד לפני שהוא ידע להגיד את המילה קנאביס, עוד לפני שהוא בכלל האמין שאי פעם הוא יחקור את הצמח הזה. בשבילו זה היה סמים מסוכנים עד לא מזמן, עד שהכסף לא דיבר. יש כאן איזו חתימה של עורך דין שיגן עליי, אם וכאשר שאלת אותי על מה. אני אומר לך, ממה כולם מפחדים, וכולם שקט, עצמי להזכיר, חברות התרופות. לא משנה לאנשים האלה אם זה עוזר או אם אתה הולך למות. הכי חשוב ששילמת. אלוקים נתן זה בשביל ריפוי, והוא ידע מה הוא עושה. מה אנשים עשו בצורה מלאכותי, זה עשו בשביל כסף. This is going to be the new face of medicine. Those cannabinoids are basically going to wipe out the pharmaceutical industry. The government has no right to outlaw this plant. They never did. So I think it's time for us all to tell them to get the hell out of the way. You know, we want to heal. פגשתי את טריק עצמו פעמיים בחיי, אני מכיר אותו אישית. אין פה קסם. זה נכון שיש 15 כאלה, זה נכון שאתה תמצא את זאת שאתה תראיין, בסדר? אבל רפואה עובדת על סטטיסטיקה. בסוף. שלום, באתי בגלל הסטטיסטיקה. אז היא אומרת לי, שלום. אמרתי לה, אוקיי, אני רוצה לדעת מה זה סטטיסטיקה. אז היא אומרת לי, סטטיסטיקה, זה לקחו קבוצת אוכלוסין, בין גיל מסוים לגיל מסוים, מאזור גיאוגרפי מסוים. ואני אומר לה, תגידי, אפשר לשאול מאיפה לקחתם את הנתונים של הסטטיסטיקה שלכם? רק רגע, בבקשה. כן, נשים זקנות מגרוזיה בין גיל 70 ל-80. כשקמתי ויצאתי, אמרתי, לא נבלע לי הסיפור הזה. אני לא בסטטיסטיקה הזאת. אלה דיווחים אנקדוטליים, שיכול להיות שיש להם משמעות. אני לא אומר שלא, כמובן, אבל חייבים להסתכל על זה בעיניים ביקורתיות. אז או שהם אומרים, אנקדוטה אין מחקר, או שהם אומרים... הם חושבים שהכימותרפיה היחידה שלקחתי זה מה שסיפרתי, כן? בדיוק. לפי הרופא האונקולוג. וכשאתה מנסה להסביר, אז מתייחסים אליך קצת משוגעת. אם מישהו ניסה טיפול אונקולוגי קונבנציונלי, אמר, ניסיתי 2-3, עשה לי בחילות, אני לא יכול יותר, אני לוקח שמן ומה שיהיה, זה זכותו. אבל מי שאומר לאנשים, אתם יכולים להבריא בזכות השמן, זה לא מוסרי בעיניי. כשאני באה לבן אדם, אני מיד אומרת לו, אני לא רופאה, אני לא מתיימרת לעשות לך ניסים, אני לא מנסה להגיד שאני יודעת יותר טוב מהרופאים, אבל אני כן יכולה לתת לו את מה ששירת אותי בתור אדם שלא האמין שהוא יגיע לגיל 50. שימה אימא לילד בן 5, הוא עבר הקרנות וטיפולים מאוד מאוד קשים, והרפואה הקונבנציונלית הרימה ידיים פשוט לגביו. אמרו לאימא שהם ניסו וניסו את כל מה שהם מבינים ויודעים בנושא של סרטן גזע המוח. היה לו כל מיני מצבים שהידיים לא תפקדו כמעט בכלל, הוא לא שלט על מערכת הפה שלו. היום אנחנו מתחילים את היום ה-17. פיזיותרפיה אתמול התחלנו, היא אמרה לו לעלות מדרגות, עד לעליית גג של הקופת חולים, הוא עלה, וירד, היא הייתה בהלם. מה? היא הסתכלה עליו ככה, היא לא צריכה אפילו לעזור לו. שלום יוסף חיים, מה שלומך? שלום. תגיד לי שלום. אהלן, מה שלומך? ביד ימין, ביד ימין. ביד ימין שלום. תודה רבה רבה. ביי מתוקים, ביי. להתראות. יאו, פעם ראשונה ראיתי אותו. שווה, תחזק, כן? לא, פעם ראשונה ראיתי אותו. עכשיו בסדר. לא צריך נעליים. יאללה. כן. לא רק שלא יכולתי ללכת, לא יכולתי לצאת מהמיטה, מכאבים, לא יכולתי לעמוד על הרגליים. זה עזר לי.
זה הציל אותי. לא מצאו את הסרטן. לא מצאו את הסרטן. היה לי דליפה במשך 1.5 שנה מנקז שדלף לי מהאזור של הכבד של הניתוח. וזה כנראה היה אמור להיות נקז לכל החיים, לפי מה שהבנתי מהפגישה האחרונה עם הכירורג. התחלתי להשתמש עם השמן. אחרי 14 יום, הנקז שלי היה יבש, פעם ראשונה שלו. התקשרתי לכירורג, אמרתי לו, הנקז יבש. הוא אומר, לא יכול להיות, חכה עוד יום. חיכיתי עוד יום, אמרתי לו, הנקז יבש. הוא אומר, לא יכול להיות, חכה עוד יום. חיכיתי עוד יום, הנקז יבש. אמר לי, בוא אליי לפה עכשיו. באתי אליו, ראה את זה, עשה לי את האופרציה, ניתק אותי מזה, ועד היום אין לי נקז. ממצב שאני לא יודעת מי אני, מה אני, זה לאט לאט, טיפין, זה עזר לי לחזור לעצמי. לעומת זאת, החבר ההוא שהבאתי לו את המזרק ליד, אמרתי לו, שמור, קח, זה עוזר, לא לקח. כי הרופא אמר לו שזה יפזר לו את הסרטן בכל הגוף. והוא מת. אולי זאת הדרך, וזה ייקח עוד הרבה שנים עד שזה יקרה, וחבל. חבל, פשוט חבל. אנחנו, מזלנו, שאנחנו נשארנו בחיים בשביל ללמד ולהסביר להם שזה לא עובד ככה. אגב, זה הדבר היחידי שכנע אותי לעשות איתך את הסרט. כן? שנשארנו בחיים. שנשארנו בחיים.